שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. יש שני דברים מאוד מאוד חשובים. מה הם? תקווה וגם אמונה. וכמובן, אמונה ותקווה הם הולכים ביחד. מדוע? ללא אמונה אי אפשר להיות איש נאמן להשם. אי אפשר לשמוע מהקדש ברוך הוא ולהבין את דבר שלו. ואם יש לנו תקווה במלכות השמיים, אנחנו נלך בעולם הזה עם האמונה הנכונה כדי לשרת אותו, לעשות את הרצון שלו ולברך את אנשים אחרים. זאת אומרת, לעשות את הקריאה שלנו, המשימה שלנו, העבודה שלנו שהשם שהוא נתן דווקא לעם ישראל. אנחנו לומדים מספר בשם מתתיהו, ולמדנו משהו. בשיר שהוא בא פעם ראשונה לפני כמעט 2,000 שנה. והוא עשה את זה לא כדי לשפוט את העולם, אבל כדי לתת רחמים. אבל כאשר שהוא יבוא שוב בסוף אחרית הימים, הוא יבוא כדי להושיע את עם ישראל מהאויבים שלנו, וגם לשפוט את העולם, ובסופו של דבר, שהוא יקים את המלכות שלו. ואנחנו צריכים להאמין בזה, ולהיות מוכנים למה שעומד לקרות בקרוב. בבקשה, קחו את הספרים שלכם, ותפתחו למקום שלנו הערב. לומדים מספר מתתיהו, ועכשיו פרק יוד זין. ספר מתתיהו ופרק יוד זין. אנחנו נתחיל בפסוק יוד דלת. כאן עוד מעט נס. נס חזק מאוד עומד לקרות. איזה נס? תסתכלו. בפסוק יוד דלת כתוב כאן, כאשר באו אל המון העם, מי זה? ישוע מנצרת וגם תמידיו. הם באו לפני הקהל גדול. עוד פעם, פסוק יוד דלת. כאשר באו אל המון העם, ניגש אליו איש, איש עם אמונה, איש יהודי. ומעניין, תשימו לב בדיוק על מה שהוא עשה. כתוב, וחרה על ברכיו לפניו. למה שהוא עשה את זה? מישהו שנפל על ברכיים שלו, זה עניין של בקשה, כדי להתחנן. והוא עשה את זה עם אמונה לפני ישוע. לא רק כדי לבקש אבל על הברכיים שלו כדי להגיד משהו. שהוא הבין מי הוא ישוע מנצרת. שהוא משיח צדקנו בנו של אלוהים. והוא אמר בהמשך, האיש הזה אמר אדוני. לא סתם אדון רק כדי לתת כבוד למישהו אחר. אבל כמו אדוננו שבשמיים, אלוהים בגוף גשמי. למה אני אומר את זה? מפני שיש לנו את הפסוק מנבואתו של ישיהו כלפי משיח צדקנו, שהוא עמנואל, אלוהים איתנו. והאיש הזה שהוא ידע את זה, הכיר את האמת. כתוב שהוא אמר אדוני, רחם נא על בני. הוא לא בא כאן כדי לבקש משהו באופן אישי. לא כדי להיות איש עשיר,
איש מפורסם, איש עם הרבה רכוש. הוא בא כדי לקבל תיקון. והוא הבין שמשיח צדקנו שהוא בא כדי להביא תיקון לעולם הזה. אבל בגדול, התיקון שהוא יתת, פעם ראשונה שהוא ירד מהשמיים, זה תיקון באופן אישי, לתקן את הלב שלי, לשים אותי במצב הנכון באופן רוחני. רק כאשר שהוא יבוא פעם שנייה בסוף אחרית הימים, כדי להקים את המחות שלו, שהוא יתקן את העולם. אנחנו צריכים להבין את הסדר הנכון, קודם כל, באופן אישי. הגאולה האישית, וגם לאחר מכן, פעם שנייה שהוא יבוא, הוא יביא את הגאולה הכללית לכל העולם הזה, זאת אומרת, לאלה עם אמונה וגם לבריאת העולם. אבל הוא אומר כאן, האיש הזה, רחם נעל בני אדוני, הוא מוכה ירח. משפט מוזר. הבן שלי מוכה ירח. מה הייתה הכוונה שלו? משהו על טבעי. הוא יודע משהו. הבן שלו לא חולה עם מחלה רגילה. שוב משהו על טבעי. והוא הבין. רק הקדש ברוך הוא אפשר לעזור לי. לפתור את הבעיה הזאת. זאת היא הסיבה בגללה שהוא בא לפני ישוע על הברכיים שלו. כדי לבקש. ומעניין, דבר ראשון שהוא ביקש רחמים, מדוע? כדי ללמד אותנו כל דבר טוב מהשמיים, מתחיל עם רחמים. ללא רחמים, הקדוש ברוך הוא לא לעשות שום דבר עבורנו. ההתחלה לבקש רחמים. בצד אישי, זאת אומרת, סליחה על כל החטאים שלנו, אבנות שלנו, ורק משיח שהוא יכול לסלוח לנו. לכן, לסלח לנו על זה. כתוב כאן, רחם נעל על בני, הוא מוכה ירח, ומחלתו קשה. קשה, זאת אומרת, על טבעי. כי, ותשימו לב, למה קרה לילד שלו. כתוב כאן, כי לעתים קרובות הוא נופל לאש, ולעתים קרובות למים. מה שכתוב כאן, יש משמעות רבה. כתוב כאן, לפעמים הבן שלי הוא הולך בסדר, ובאופן פתאומי, שהוא קפץ למים, או הוא קפץ נכנס בתוך אש. איך להבין את זה? לומדים משהו מתורת משה. כתוב באופן מפורש, לפני הרבה שנים, השם שהוא השמיד את העולם הזה. איך? אני מדבר על מבול מים. בימי נוח. אבל השם אמר משהו. הוא אמר, הוא לא ישמיד את העולם שוב במים. אבל כאשר שהוא יבוא פעם שנייה, באחרית הימים, סוף אחרית הימים, בהחלט הוא ישמיד את העולם, אבל לא על ידי מים, אבל על ידי אש. לכן כתוב כאן, אש וגם מים, מדוע? כדי ללמד אותנו משהו. יש לנו אויב. מי האויב שלנו? השטן. וכמובן, יש לו את המשרתים שלו. מי הם? השדים. ומה שהאויב שהוא רוצה? בסופו של דבר, שכל אחד ואחת מאיתנו, שאנחנו נקבל ביום הדין משפט מהשמיים. זה בעצם הרצון שלו. מה שהשם רוצה, שאנחנו נחזור בתשובה ולקבל את הפדות, הסליחה,
כדי שאפשר לקבל ברכות מהשמיים. השם שרוצה לברך אותנו, להושיע אותנו מהמשפט. אבל בניגוד לכך, האויב שלנו השטן, הוא רוצה שאנחנו נקבל עונש משפט, משפט נצחי, כמו שהוא יקבל. אבל משיח, כשהוא בא כדי להביא שינוי, לא כדי שאנחנו נקבל משפט, אבל שאנחנו נקבל ישועה ממנו. והאיש הזה, היהודי היקר הזה, שהוא הבין את זה, והוא בא לפני ישוע, והוא אמר הכל. לפעמים הבן שלי נכנס לאש, לפעמים למים. וגם, תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק ט"ז, הביתי אותו אל תמידיך, אבל הם לא יכלו לרפאו. למה? אנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות. אבל הוא בא עם אמונה, אותה אמונה, לפני התלמידים שהוא בא לפני ישוע. אבל עוד מעט יהיה שינוי. ישוע ריבונו של עולם, איתו הכל אפשרי. אבל תשימו לב למה שהוא אמר לתלמידים שלו וגם לכל ההמון רב שהיו שם. כתוב, השיב ישוע ואמר, הוי, דור חסר אמונה ומעוות דרך. וכאן יש לקח עבורנו. ישוע דיבר על אלה שלא הייתה להם אמונה, כמו שכתוב כאן, חסר אמונה. אבל מה כתוב בהמשך? מעוות דרך. אנחנו לומדים לקח. מישהו שחוסר לו אמונה, בלתי אפשרי ללכת בדרך נכונה, בכיוון הנכון, להיות ברצונו של השם. קודם כל, כל איש ואישה, אנחנו צריכים אמונה בו, האמונה האמיתית. רק על ידי האמונה הזאת, האמונה שהיא מבוססת בדבר השם, אפשר לא לעוות את הדרך, אבל להיות במסלול הנכון. דרכי השם, ברצונו שלו. לכן הפסוק הזה, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, בפסוק י"ז, ישוע אמר, הוי דור חסר אמונה ומעוות דרך. והוא אמר, עד מתי אהיה עמכם? עד מתי אסבול אתכם? הוא אמר, אני לא מרוצה עם הדור הזה. ואני מלמד עכשיו, אבל עוד מעט, ישוע שהוא ייעלם מעולם הזה. כמובן, יש לנו את המילים שלו, יש לנו דבר השם, אבל ברגע הזה, יש משהו מאוד חזק, הנסים שלו. והוא עומד לעשות כך, הוא אומר כאן בפסוק י"ז בסוף. הביאו אותו הנה עליי. הוא אמר, תביאו את הבחור הזה עליי. ותשימו לב למה שהוא אמר וגם עשה. כתוב כאן, גער ישוע בשד. לכן לומדים משהו. לא הייתה לו מחלה סתם. הוא לא היה חולה מחיידקים, משהו כזה. אבל כתוב באופן מפורש, הבעיה שלו היה לו שד. לכן ישוע, דבר ראשון שהוא עשה, גער בשד, והשד מיד, אין עיכוב. וכאן אנחנו לומדים, באמת הייתה לישוע סמכות מלאה, שהוא באמת אדוננו. וכתוב כאן, גער בשד והשד יצא ממנו. כוונתו של הביטוי הזה,
מיד שהשד יצא. למה? אין סמכות לשד, רק למשיח. מה שהוא אמר, יהיה. גער בשד, והשד יצא ממנו, כוונתו מיד. מאותה שעה נרפא הנער. אנחנו לומדים, מיד אחרי שהשד יצא, הבחור הזה, כמו שכתוב כאן, הנער הזה היה בסדר, במצב הנכון. הוא קיבל טיפול ואפשר להגיד תיקון. ממי? מישוע מנצרת. יש לו סמכות על כל השדים, ריבונו של עולם. עכשיו פסוק הבא, פסוק י'ט. לאחר מכן נקשו התלמידים אל ישוע לבדם ושאלו, מדוע לא יכולנו אנחנו לגרש אותו? הם ביקשו שאלה, למה בלתי אפשרי שאנחנו לא הצליחו לעשות את זה? כמו שכתוב כאן, מדוע לא יכולנו אנחנו לגרש אותו? ומאוד מאוד משמעותית התשובה שלו, פסוק כף. השיב להם בגלל מיעוט אמונתכם. ממש אמונה קטנה שהייתה להם. והם לא הבינו את האמת. ומה זה? ישוע. שהוא קשור למלכות השם. שהוא מלך המשיח ממש. בגלל הוא המשיח, יש לו סמכות מלאה על כל דבר. ופשוט הם לא הבינו את זה נכון. מדוע? תסתכלו עכשיו לאותו פסוק, פסוק כף. השיב להם בגלל מיעוט אמונתכם. אמן אומר אני לכם, אם יש לכם אמונה כגרגיר החרדל, אפשר לעשות משהו. אפשר להגיד להר הזה, זוז מפה לשם, והוא יזוז. ושום דבר לא ייבצר מכם. זאת אומרת, שום דבר לא יהיה בלתי אפשרי. זאת אומרת, אם משיח והאמונה האמיתית, הכל אפשרי. אבל מה פירוש הכל אפשרי? עוד פעם, פסוק שלנו, פסוק כף. אנחנו צריכים לשים לב להקשר. למה? הוא אמר, אפשר להגיד להר הזה. ממקום אחר, ישוע שהוא דיבר. במצב דומה, אותו משפט לגבי ההר הזה. ואיזה הר שהוא התכוון? הר הזיתים. מאיפה אנחנו יודעים את זה? ומה באמת הייתה הכוונה שלו? תסתכלו בבקשה בנבואתו של זכריה בפרק האחרון, הפרק י"ד. ספר בשם זכריה. נבואתו של זכריה בפרק י"ד, פרק אחרון. מעניין מה שכתוב כאן, פסוק א', פרק י"ד ופסוק א'. הנה יום בא לאדוני. אנחנו מדברים על יום הדין, יום גדול שהשם. והוא יבוא כדי לשפוט את העולם, אבל להקים את המלכות שלו. אנחנו למדנו ולמדנו על ידי משפט מהשמיים, יום הדין, יום הגדול, יום השם. התוצאה מכך, הוא יקים את המלכות שלו. ומעניין מה שכתוב כאן בקטע שלנו עכשיו, אותו פרק, פרק י"ד, בנבואתו של זכריה, אבל עכשיו פסוק ג'.
ויצא השם ונלחם בגויים ההם. אנחנו מדברים על יום הדין, יום השם, יום הגדול ונורא, ומשיח, שהוא יבוא כמו שכתוב כאן, כדי ילחם בגויים ההם. איך להבין את זה? הגויים ההם, הגויים שהם יעלו לירושלים, למלחמה. ומשיח שהוא יבוא, וכולם יודעים את זה. זה לא סוד. אין מחלוקת על זה. משיח שהוא יבוא בסוף אחרית הימים כדי להשמיד את הגויים הללו. כדי להושיע את עם ישראל. אלה שעדיין בחיים בזמן שהסוף. וכתוב כאן שוב, ויצא השם. אבל אנחנו מדברים על משיח בפועל. וינחם בגויים ההם, כיום הילחמו ביום קרב. מאיפה אנחנו יודעים שאנחנו מדברים על משיח צדקנו? כתוב כאן. ועמדו רגליו ביום ההוא. יום ההוא, אין מחלוקת על זה, אנחנו מדברים על ביאת המשיח. ואלוהים, אלוהי אבינו שבשמיים, אין לו רגליים, רק למשיח יש. לכן משיח השליח שלו, בנו של אלוהים, הוא יעשה את העבודה, עבודתו של אביו. לכן משיח שהוא בא, אנחנו מדברים על ביאת המשיח. כתוב כאן בפסוק ד', עמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, דווקא להר הזה, שהוא יגיע להר הזיתים, ומה יקרה? כתוב כאן, אשר על פני ירושלים מקדם, ונפקע הר הזיתים מחציו ממזרחה וימה. וגי גדולה מאוד, ומש חצי ההר צפונה, וחציו נקבע. לכן, מה שאנחנו לומדים, משיח כשהוא יבוא, והוא יגיע לאיזה מקום? הר הזיתים. ובאמת, רגליו יהיו שם. ומה יהיה עם ההר הזה? כמו שכתוב כאן. ההר הזה נפקע מחציו, מזרחה וימה. לכן לומדים פשוט הר הזיתים. ההר ההוא יזוז. לכן מה שישוע לימד כאן, בואו נחזור למקום שלנו במתתיהו פרק י"ז. איפה שכתוב בפסוק כף, אם יש לכם אמונה כגרגיר החרדל, ותאמרו להר הזה, זוז מפה לשם, הוא יזוז, ושום דבר לא ייווצר מכם. הוא אומר, אם באמת יש לכם אמונה במלכות השמיים, ואני מלך המשיח. אם באמת יש לכם את האמונה הזאת, הכל אפשרי. אפשר לעשות כך, להצליח בשדים. אבל הבעיה שלהם, אין מספיק אמונה במלכות השם. למה אני אומר את זה? תסתכלו עכשיו לקטע הבא, פסוק כף א', כף ב' בעצם. כתוב כאן, כאשר התהלכו בגליל, אמר להם ישוע, עתיד בן האדם להימסר לידי אנשים. ומה שאנשים הללו בגדול הגויים, מה שהם יעשו? כתוב כאן, ויהרגוהו, אבל ביום השלישי יקום. לכן ישוע הוא ימסור את נפשו. על הצלב. אבל לומדים משהו. כמו שכתוב כאן. ביום השלישי שהוא יקום. איך להבין את זה?
תחייתו של המתים. הוא יקום מהמתים, אבל גם כל זה הוכחה לגבי תחיית המתים. הנה הבעיה. הם שמעו על המשפט הזה, איפה שכתוב. וביום השלישי יקום תחייתו של ישוע מתים, חדשות טובות, אבל הם לא שמו לב לזה. למה? כתוב כאן, אז התעצבו עצב רב. הם רק שמעו על מותו, לא על העובדה שיש תחייתו של ישוע ממתים, וכל זה בעצם מצפיע למלכות השמיים. הבעיה שהתלמידים שלו לא מספיק אמונה, חסר להם אמונה במלכות השמיים. ופשוט אם מישהו לא מאמין במלכות השמיים, שהשם שהוא יביא אותה כאן בעולם הזה, אי אפשר ללכת באופן נאמן. אי אפשר לעשות את התפקיד שלנו. הנה הלקח עבורנו. אם באמת המחשבות שלנו שהם לא במלכות השמיים, שהיא תבוא ומשיח שהוא יביא אותה כאן, בעולם הזה לא ממש אמונה אצלנו. אנחנו לא נעשה את התפקיד שלנו. ומה יהיה? כמו שהתלמידים בזמן הזה, שום דבר לא קרה. הם לא הצליחו נגד השדים. לכן אנחנו חייבים לשאול לעצמנו, אם באמת יש לנו אמונה בו, לא רק שהוא המשיח, אבל הוא מלך המשיח, שהוא יבוא כדי להביא מלכות השמיים לעולם הזה. ולעשות את זה עם מטרה אחת, כדי לברך את אלה, כל האנושות, אבל יש תנאי, כל האנושות עם אמונה, האמונה שהיא מבוססת על דבר השם, וגם להכיר את ישוע כמו שצריך, שהוא בנו של אלוהים, וכמובן שהוא ימסור את נפשו, אבל העיקר הוא שהוא ביום השלישי שהוא יקום מהמתים. ותחיית המתים, אנחנו מדברים על ניצחון, אנחנו מדברים על רמז למלכות השמיים. נגמר הזמן שלי, עד ההרצאה הבאה, תודה רבה לכם ושלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו, והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.